Between הינו מרכז קהילתי המקנה מרחבים עשירים ומגוונים לאוכלוסיות השונות. המבניות תוכננה על ידי פלחים הנעים במרחב הוורטיקלי. כל פלח מציין פעולה אנושית. קומת הקרקע הינה השוק, אשר מכיל 12 דוכנים המהווים אינטראקציה בין הדורות השונים, משקיפים לשדרה המרכזית. הגג של השוק משמש לגידולים ופינות ישיבה. הקומה השנייה הינה הספרייה, המחולקת לשני חללים המכילים במה מרכזית אחת ופינות לעבודה ומנוחה. הקומה השלישית מכילה אולם הרצאות המשמש גם כמרכז למידה ומשקיף באופן ישיר לפארק. שאר הקומות במבנה מכילים בתוכם חללי סדנאות שונות, חלל יוגה, סטודיו לריקוד ופינות נוספות של מנוחה וגידולים שונים. הפלחים נעים כלפי מעלה בסוגים שונים של מרחבים ציבוריים, החל מחללים שיתופיים כמו השוק ועד לחללים פרטיים וספציפיים יותר. בנוסף, מכיל המרכז מגוון עשיר של פארקים אנכיים ומדרוני דשא מגוונים. Green Between, החיבור מחדש שלכם לקהילה.